אנחנו מקווים שהרגולציה והכללים והאמנות החברתיות שנוצרות באותה מערכת פעילות מסוימת, נניח קרנות הפנסיה, קופות הגמל, תיצור את אותו תיקון שנדרש כדי למנוע משבר נוסף מהסוג הזה. אבל אם אתה באמת הולך לכיוון הזה, אז אני רוצה לשאול עוד אותך, בעצם מבינים שהמשבר הוא גלובלי, הנה יושב פה אחד ממנכלי של אחת החברות הגדולות במשק בתחום הכלכלה ואומר, אנחנו מבינים שהמשבר הוא גלובלי. אני חושב שהבינו את זה גם ראשי המדינות. במה הוא גלובלי? ובמה הוא משבר? האם משבר ביחסים של בני אדם שנמצאים כגוף אחד, במערכת אחת, שמערכת הזאת היא סגורה, היא באמת גלובלית, היא באמת כפר קטן, האם בסוף הדרך אנחנו נצטרך, איך שזה יתגלגל, לבנות מערכות, הקשר, גם פיננסים, גם בכלל, מערכות אחרות, שהן יהיו בנויות מתוך זה שאנחנו כמו משפחה אחת, ואין לנו לברוח מזה. אנחנו הגענו עכשיו לאפקט הפרפר, כמו שכתוב כאן, כן? אנחנו מגלים עכשיו עולם עגול. בעולם עגול, האם אנחנו צריכים בכל החוזים שלנו, בכל ההתייחסות שלנו אחד לשני, לחשוב איפה אני צריך מספיק להרוויח, זה בסדר. הכוונה יכולה להיות בסדר. מותר אבל... להרוויח, כן? כן. אבל אני חייב, כמו במשפחה, האם במשפחה שאני רוצה מקסימום להרוויח מהילדים שלי, אני חושב לטובתם בזה או לא? החלק הזה בנוסחה הכללית הוא לא קיים. ולכן אנחנו נמצאים לפי חוכמת הקבלה במשבר המתקדם, שלא יהיה לו סוף, עד שאנחנו לא נגלה את הרע, בהכרת הרע דווקא בזה, ונשנה את המערכות שלנו.